שטו עוד איל המוות ישבתי על כיסא חשמל נפרדתי מהפרייבט לא יכולתי לפחות להחליט לסיסאות כי אומרים שבדרך שווה מקום ושווה מזל יויה אני שואל יויה כמונה יויה יויה אני לא יודע אף שלי עשה בולי לכן עבד בדואר היה מחלק את המכתבים קיבל אפילו דואר יום אחד פתח איתכים שיסב גם את המכתבים מהג'וב היה נשאר אני שואל יויה אני שואל יויה אני מסתבר היה לי דוד כזה בדלם שהתעצל לנוע היה הולך לנמלה, חוזר לי מצב רוח לא היה מכות מפש, אך ודאי ידע שיש גם כזה בדלם, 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 Do-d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 o